נצליח. ברשות בעל הבית היקר, האהוב והחביב, מידות טובות, צניעות, פשטות, יראת השם על פניו, רבי יצחק הצדיק, השם יאריך ימיו בטוב, שנותיו בנעימים, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע ממרום, על בית זה ויושבהו תחול ברכת אליהו, אליהו הנביא יהיה בבית הזה, יבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, ואיפה שילך, ילך ויעלה, הלוך וגדל מאוד. אנחנו אוהבים אותך רבי יצחק, אהבה גדולה, תלך למעלה למעלה בעזרת השם. ישועה ושמחה והצלחה גדולה בעזרת השם. רבי יוסף הצדיק, האהוב והחביב, רבי משה הצדיק, האהוב והחביב, סטפן, האהוב והחביב, כולם אהובים, כולם חביבים, שמשמור את כולנו, ייתן בעזרת השם הצלחה גדולה. אילן המתרגם, רבי אילן הצדיק, בנימין שלו פה, אהוב וחביב, רבי יואל, הבן האהוב והחביב שלי, שמשמור אותו ויברך אותו. כולנו בעזרת השם, כולם אהובים, כולם חביבים, הקדוש ברוך הוא ישרה ישועה ושפע ושמחה ומזל והצלחה בכל מעשי ידם של כולם. אתמול אמרנו בבית של סטפן יסוד גדול, שבן אדם צריך לדון את כולם לכף זכות. כל מה שאתה רואה תדון לכף זכות. אל תחפש את השלילי שבדבר, תחפש את החיובי שבדבר. כל דבר שאתה רואה, אתה יכול להגיד רע או טוב. תגיד טוב, תחפש את החיובי. וכמה שאדם מחפש את החיובי, הוא מביא יותר ברכה ויותר טוב לעולם. מתי שהוא מחפש את השלילי, הוא מביא רע לעולם. מתי שהוא מחפש את החיובי, הוא מביא טוב לעולם. רבי אילן. Alors le Rav a béni l'assemblée, il a béni le maître maison Yitzhak, Yosef, Moshe, ses amis, Stéphane, Rabbi Yoel, son fils, Binyamin qui est pas là. Et le Rav nous dit que hier pendant le cours, il a parlé d'un fondement. Le fondement c'était le fondement du Kaf Zechut, c'est de juger les personnes dans le bien. Il faut toujours juger les personnes dans le bien. Et quand tu vois une personne, tu as une possibilité de la juger dans le bien ou dans le mal. Il faut la juger dans le bien, parce que quand tu vas la juger dans le bien, tu vas rajouter du bien dans le monde. Quand tu vas la juger dans le mal, tu vas rajouter du mal dans le monde. Donc juge-la du bon côté. שיצא מהפה שלך תמיד רק דברים טובים, שלא יצא מהפה שלך דברים רעים, רק טוב, לא טוב שיוצא רע. למשל, זה לא קשור לעניין, אבל בעניין אחר, רבי פנחס מקורליץ, שהיה קדוש עליון, רבי פנחס מקורליץ אומר, שהגדולה של רב, שהוא לא אומר על הכל אסור, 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 אסור. זה לא גדולה להגיד על הכל אסור, אלא גדולה של רב שהוא גם יודע להתיר היתרים. ורבי פנחס מקורליץ אומר שכל האיסורים שרבנים אוסרים, המשיח לא יבוא עד שיקפידו בכל הדברים שהם אמרו אסור. להגיד רק רע ורק אסור ורק לא טוב, זה לא דבר טוב. אדם צריך לחפש את הטוב שיש בדברים. לא לחפש רק זה לא טוב וזה לא טוב וזה לא טוב. אדם צריך לחפש את הדברים הטובים ולראות את החיובי שבדברים. Alors, donc, il faut tout le temps sortir du bien de sa bouche. Rabbi Pinchas Mikurlitz, il disait que la grandeur, elle est dans la permission. La grandeur, elle n'est pas dans l'interdiction. Comment on voit un grand rave, quand il sait permettre, quand il sait sortir des bonnes choses de sa bouche et quand il sait regarder le bien dans les choses, et c'est ça qui va ramener le Mashiach. אנחנו רואים גם, אנשים הולכים, פעם אמרנו את זה לאחד הרבנים, אנשים הולכים לשיעור תורה לרב, מה הרב יושב וצועק לכולם? אתם רשעים, אתם גנבים, אתם לא טובים, אתם... הרב, תגיד דברי תורה טובים, תגיד לאנשים אתם טובים, תחפש את החיובי שבדברים, תחפש את הדברים הטובים שיש בעם ישראל. זה לא גדולה רק לחפש את הרע ולצעוק את הרע, את הרע, את הרע, לחפש את הצד הטוב שיש בדברים. ועם ישראל מלאים מצוות כרימון, צריך לחפש את הטוב ולא רק לחפש את הרע. אדם צריך לחפש את החיובי ולא לחפש את השלילי. Alors, il y a des raves qui donnent des cours de morale où ils n'arrêtent pas d'alourdir sur la communauté, de dire vous faites mal et c'est pas bien ce que vous faites et vous n'êtes pas dans le chemin de la Torah. Et il dit que ça, c'est pas un bon derrière, c'est pas comme ça qu'il faut se comporter. Il faut aller chercher le bien chez chaque juif. Il faut aller chercher le bien pour rajouter le bien dans le monde. Il a dit que le Ham Israël, il est mêlé mitzvot karimon, c'est-à-dire que le Ham Israël, il est plein de mitzvot comme la grenade, le fruit de la grenade, parce qu'il y a plein de petits fruits dedans. Et donc, il faut aller chercher le bien. על פי היסוד הזה אפשר לבאר גמרא מפחידה ולומר ביסוד גדול של גמרא שפחד ואימה לחשוב על הגמרא הזו. הגמרא מספרת ואומרת,
מעשה בפועל מן הדרום, מעשה בפועל מן הגליל. היה איזה פועל, איש פשוט פועל, שהוא הלך לדרום לעבוד אצל איזה אדם עשיר, אצל איזה אדם גדול. הלך לעבוד אצלו. אותו פועל הלך לעבוד אצל אותו בעל הבית. עבד אצלו חודש, בעל הבית בא לשלם לו משכורת, אמר אותו פועל, אל תשלם לי, תשמור את הכסף, מתי שאני ארצה ללכת תיתן לי. עבד חודשיים, בא לשלם לו בעל הבית, אמר לו אל תשלם, מתי שאני ארצה ללכת אני אבקש. 3 חודשים, 4 חודשים, שנה, שנתיים, 3 שנים הפועל עבד בחינם בלי כסף. ואמר לבעל הבית, מתי שאני ארצה ללכת, אני אבוא ואני אבקש את כל הכסף מסודר בפעם אחת, ותיתן לי את זה בפעם אחת. 3 שנים הפועל עובד בלי כסף. אחרי 3 שנים, ערב יום כיפור, אותו פועל בא לבעל הבית, ואומר לבעל הבית, 4 שנים, 3 שנים עבדתי קשה, בבוקר, בלילה, במסירות נפש גדולה. עכשיו ערב יום כיפור החלטתי לנסוע למשפחה שלי. לא ראיתי את המשפחה שלי 3 שנים, אני רוצה ללכת לראות את אשתי ואת הילדים. תביא לי בבקשה את מה שעבדתי, תשלם לי את המשכורת של מה שעבדתי. אמר אותו בעל הבית לאותו פועל, אין לי כסף מזומן, אין לי מה לתת לך עכשיו מזומן. אמר אותו פועל, טוב, תיתן לי חלק. אמר לו, אין לי. אמר לו, טוב, תיתן לי פירות, ירקות, שאני אקח פירות, ירקות. אמר לו, אין לי. אמר לו, תיתן לי איזה אדמה, אני משכן אותה, ואני אקח תמורה כסף. אמר לו, אין לי. אמר לו, תיתן לי סדינים, תיתן לי קריות, תיתן לי מצעים. אמר לו, אין לי כלום מה לתת לך. מה עשה אותו פועל? שם את התרמיל שלו על הגב וחזר לביתו ליום כיפור. Alors, et donc, il y a une histoire dans la Gemara, une histoire qui était effrayante dans la Gemara, il nous rapporte le Rav. Il nous dit que c'était un ouvrier du Galil qui est parti jusqu'à dans le Darom, donc à l'autre bout du pays, pour aller travailler chez quelqu'un. Et au bout d'un mois, il a travaillé, et son employeur vient pour lui donner son salaire. Il lui dit, tu sais quoi, ne me paye pas tout de suite, paye-moi à la fin quand je partirai. Au bout de 2 mois, le balabait il revient, l'employeur il revient pour lui payer son salaire des 2 mois. Il lui dit, non, tu sais quoi, garde les mois, et quand je m'en irai, eh ben, tu me payeras tout d'un coup. Et il a travaillé comme ça pendant 3 ans. Au bout de 3 ans, c'était la veille de Yom Kippour. Et donc l'employé, il est parti voir son patron. Et il lui dit, voilà, donc paye-moi les 3 ans de travail. Ça fait 3 ans que j'ai pas vu ma femme et mes enfants. J'ai envie de rentrer les voir pour Yom Kippour. Paye-moi, comme ça je rentre voir ma femme et mes enfants. Le patron, il lui dit, je suis désolé, j'ai pas de quoi te payer tout de suite, je suis désolé, fallait prendre l'argent comme quand il était disponible. Ensuite, il lui dit, alors ok, dans ce cas-là, donne-moi une partie au moins que je rentre voir ma famille, et tu me donneras le reste plus tard. Il lui dit, non, j'ai rien du tout. Il lui dit, alors donne-moi des fruits. Il lui dit, j'ai pas de fruits. Donne-moi des terrains, donne-moi un terrain, je vais l'échanger contre de l'argent. J'ai pas de terrain. Donne-moi des draps, des coussins, donne-moi quelque chose que je reparte pas les mains vides. Non, j'ai rien pour l'instant, j'ai rien. הגמרא אומרת, עבר יום כיפור, אחרי יום כיפור הגיע סוכות, אותו בעל הבית של אותו פועל, והביא איתו חמורים מלאים באוכל, מלאים בתמרים, מלאים בתאנים, והביא איתו כסף, ושילם לו מה שהוא עבד אצלו, והביא לו תמרים, תאנים וכו'. אחרי שנתן לו את הכסף, תמרים ותאנים וכו', אמר אותו בעל הבית לאותו פועל, תגיד לי, מתי שביקשת ממני את הכסף מזומן משכורת, ואמרתי לך אין לי, במה חשדת אותי? אמר לו, לא חשדתי אותך בכלום. אמרתי בראש שלי, אולי בא לו עסקה גדולה, והוא לקח את כל הכסף והשקיע אותה, ולכן לא נשאר לו כסף מזומן. אמר לו, טוב. אמר לו, מתי שביקשת ממני פירות, ירקות, ואמרתי לך אין לי, מה חשבת עליי? האם חשדת שאני גונב לך, משקר לך? אמר אותו פועל, לא. חשדתי שאולי אתה חושב שאני בעל הבית עם הארץ, שלא מאסר את הפירות, ואתה פוחד לתת לי פירות לא מאוסרים. המשיך ואמר לו, מתי שביקשת ממני שדה, נכס, סדינים, קריות, ציפיות, ואמרתי לך אין לי, מה חשדת בי? אמר לו אותו פועל, לא חשדתי כלום. אמרתי בראש שלי, אולי אותו אדם קרא לו איזה נס, והוא אמר, אני נודר את כל מה שיש לי לקדוש ברוך הוא, ולכן אין לו כלום מה לתת לי. עמד אותו בעל הבית ואמר לו, כשם שדנת אותי לקו זכות, ככה ידונו אותך מן השמיים לקו זכות. אומרת הגמרא, מי זה אותו פועל? אותו פועל זה רבי עקיבא. ומי זה אותו בעל הבית? אומרת הגמרא, זה רבן גמליאל. ואומרים רבותינו הקדושים, שרבי עקיבא הכל בחיים היה אטום וסגור וסגור עליו
בחיים. היה עליו קטרוג גדול, כל החיים שלו היו אטומים וחתומים וסתומים. והוא לא היה יכול להצליח בכלום. ואחרי שהוא לימד זכות על רבן גמליאל, נפתחו כל השערים לרבי עקיבא. ומאותו יום רבי עקיבא התחיל לטפס ולעלות ולעלות ולעלות, עד שרבי עקיבא נהיה רבנן של ישראל, הרב הגדול של כל עם ישראל. Alors, après Kippour, le Balabait, il est revenu vers donc l'employeur avec des figues, des dattes, avec de l'argent. Bien entendu, il a payé le salaire à l'employé. Et il lui a dit, tu m'as soupçonné de quoi? Quand je t'ai dit que je n'avais pas de quoi payer, de quoi tu m'as soupçonné? Alors il lui a dit quand je t'ai dit que j'avais pas d'argent, de quoi tu m'as soupçonné? Il lui a dit, j'ai pensé que tu avais une affaire très importante à faire où tu avais besoin de fonds et que tu as mis tous tes fonds dans cette affaire et que tu n'avais pas de quoi me payer tu n'avais pas de disponibilité pour me payer du coup. Ensuite, tu lui as dit, et quand tu m'as demandé des fruits et que je t'ai dit que j'avais pas de fruits, qu'est-ce que tu as pensé? Il lui a dit, j'ai pensé peut-être que comme tu croyais que j'étais un Talmid Chacham et que j'allais pas manger des fruits qui n'ont pas été prélevés, et ben, c'est-à-dire que le patron, c'est-à-dire l'employé a pensé que le patron, התבלבלתי במעשר של הפירות. הוא לא נתן מעשר, ואם נתן מעשר, הוא לא יכול לתת לו אוכל שהוא לא ייסר אותו. הבעל הבית? כן, הבעל הבית לא רצה לתת ככה, זה מה שהוא חשד. Ok. Alors donc l'employé, il s'est dit comme l'employé s'est dit comme le patron, il va penser que je vais pas manger des fruits, il va pas me les donner parce qu'ils sont pas méoussards, parce qu'il a pas fait le prélèvement dessus. Ensuite, par rapport au terrain, il lui a dit pour le terrain, qu'est-ce que tu as pensé quand je t'ai dit que j'avais pas de terrain à donner? Il lui a dit j'ai pensé qu'il t'était arrivé un miracle et que du coup tu avais donné t'avais consacré tous tes biens à Dieu pour le remercier de ce miracle qui t'était arrivé. Au final, il s'avère que l'employé c'était qui? C'était Rabbi Akiva. L'employeur c'était qui? C'était Rabban Gamliel. Et il faut savoir que Rabbi Akiva, avant qu'il lui arrive cette histoire, toutes les portes elles étaient fermées pour lui. Et à partir du moment où il lui est arrivé cette histoire à Rabbi Akiva et qu'il a jugé du bon côté son patron, malgré qu'il n'avait pas payé pendant 3 ans, et que malgré tout, il avait pensé que du bien de lui sur les 3 choses qu'il lui a demandé, qu'il lui a refusé, il avait pensé du bien sur lui, et bien grâce à ça, toutes les portes elles se sont ouvertes pour Rabbi Akiva. בבקשה צדיקים תראו, מי גדול מרבי עקיבא? רבי עקיבא הגדול של התנאים שהיה בעולם, הגדול של התנאים. התורה הקדושה אומרת, מתי שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו שהוא עתיד לקבל את התורה, משה רבנו הקדוש ברוך הוא אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, שלחנה ביד תשלח, תיתן את התורה לרבי עקיבא שהוא יביא אותה לעולם. רבי עקיבא היה גדול שבגדולים, רבי עקיבא היה קודש קודשים, אף אחד לא הגיע לדרגה של רבי עקיבא. ורבי עקיבא המזל שלו היה חסום בפרנסה, בלימוד תורה, בכל הדברים, היה חסום. ולא היה יכול להגיע לשום מקום. בגלל שהוא פתח את הפה ודן אנשים לקו זכות, נפתח לו החיים וכל החיים עלו לו למעלה. אותו יום, אם רבי עקיבא בלב שלו היה מקטרג והיה אומר, 3 שנים אני עובד ולא משלמים לי, 3 שנים אני עובד ואני מבקש כוס מים ולא נותנים לי. רבי עקיבא היה מקטרג, היה נינה למזל שלו, נשאר נעול. ברגע שרבי עקיבא דיבר טוב ורבי עקיבא לא אמר כלום ולימד עליו זכות, גם בשמיים לימדו על רבי עקיבא זכות, כל המזל של רבי עקיבא נפתח. כמה אנשים בחיים סוגרים לעצמם את המזל בפה שלהם. כמה אנשים בחיים אוטמים וחותמים וסוגרים לעצמם את המזל בזה שהם דנים את האנשים האחרים לכף חובה. ברגע שהם דנים לכף זכות, גם השם דן את האדם לכף זכות. ברגע שאתה יושב ואתה אומר לא, פלוני מסכן, פלוני לא אשם, פלוני בסדר, ואתה דן את העולם לכף זכות. באותו רגע שאתה דן את האדם לכף זכות, גם בשמיים דנים אותך לכף זכות. מי יודע? עכשיו שבא לפניך איזה סיפור שבטוח אתה צריך לדבר על האדם, ואתה מדבר טוב, באותו רגע זה זמן רחמים בשמיים, שגם עליך מדברים טוב בשמיים אותו רגע. אדם הורג את עצמו בפה שלו, ואדם מחיה את עצמו בפה שלו. זכינו לגדול התנאים רבי עקיבא, בזכות זה שהוא לא דן לכף חובה את רבן גמליאל. והצדק היה איתו לדון אותו לכף חובה. להגיד שהוא לא שילם לי 3 שנים, ולמה לא שילמת לי, ואני אלך לבית משפט, ואני אתבע אותך לדין תורה, ולחשוב, הכל צדק איתו. 3 שנים הוא עובד ולא משלמים לו. אבל רבי עקיבא הוריד את הראש ושתק,
ולא אמר כלום. באותו רגע דנו אותו לכף זכות, ורבי עקיבא מאותו יום נהיה רבי עקיבא הגדול, הרב של עם ישראל, רבנן של כל עם ישראל. תורה שבעל פה זה בזכותו, בזכות זה שהוא שתק ולא אמר כלום, והתנהג בפשטות וענווה וצנעה. Le Rav nous demande qui est plus grand que Rabbi Akiva. Le plus grand des Tanaïm, c'était Rabbi Akiva. Quand Moshe Rabbeinu il est parti chercher la Torah dans les cieux, et qu'il a vu, Hachem il lui a montré Rabbi Akiva, il a dit fais donner la Torah par Rabbi Akiva, pourquoi par moi qui je suis à côté de Rabbi Akiva, fais donner la Torah par Rabbi Akiva. Il dit que le plus grand des Tanaïm c'est Rabbi Akiva. Pourtant il était employé chez Rabban Gamliel et que toutes les portes étaient fermées pour lui. Avant cette histoire, toutes les portes étaient fermées pour lui. Par quel zéchout il est monté au niveau de Rabbi Akiva qu'il est aujourd'hui? Par quel niveau il est monté au niveau de Rabbi Akiva? Par le fait qu'il a jugé son prochain avec le bon. Il a jugé du bon côté. Il a travaillé pendant 3 ans, il n'a pas touché de salaire. Pendant 3 ans, il savait que Rabban Gamliel, c'était quelqu'un qui avait énormément de biens. Quand il lui a dit qu'il n'avait pas de biens, quand il lui a dit qu'il n'avait pas de fruits, quand il lui a dit qu'il n'avait pas de terrain, il a trouvé des circonstances atténuantes et il l'a jugé du bon côté sur chaque chose. Et c'est comme ça qu'il est devenu Rabbi Akiva. À partir du moment où il l'a jugé du bon côté, toutes les portes, elles se sont ouvertes pour lui. Et donc, si jamais, le Rav nous dit, si jamais Rabbi Akiva, il n'avait pas trouvé des circonstances atténuantes et il avait jugé du mauvais côté, il s'était dit par exemple il veut pas me payer ou il est en train de me la faire à l'envers ou quelque excuse qu'il soit, et il serait pas arrivé à ce niveau de Rabbi Akiva. S'il est arrivé à ce niveau, c'est parce qu'il a baissé la tête et il a jugé son frère juif, les Kav Zechut, avec de bonnes circonstances. בבקשה צדיקים, נעבוד על עצמנו, נעבוד על הנפש שלנו. לדון את העולם לכף זכות, לדון את החבר לכף זכות, לדון את הילד לכף זכות, לדון את נסתכל חיובי על העולם. כי החיובי והכף זכות שאנחנו מסתכלים על העולם, אנחנו יכולים להחיות ולהרוג, להפוך ולבנות את העולם. רבי עקיבא הגדול, בזכות שדן לכף זכות, זכה להיות רבי עקיבא הגדול. אדם צריך לדעת שכל מה שהשם עושה לו בחיים, כל מה שקורה לו בחיים זה לטובה, וללמוד לקבל את הכל לטובה. ללמוד לקבל את כל מה שהשם עושה בשמחה ובאהבה ובטובה. כי אם אתה לא מקבל ולא יודע ולא לומד לקבל את הכל בטובה, החיים שלך זה חיים של מרור גדול. Alors le Rav nous demande de tous faire un effort chacun, de faire un effort pour juger chacun notre prochain du bon côté, de juger le monde du bon côté, de ramener le bon dans le monde en jugeant notre prochain du bon côté. Rabbi Akiva, il est devenu tout ce qu'il est Rabbi Akiva parce qu'il a jugé du bon côté. C'est ce Kav Zechut, c'est ces circonstances atténuantes qu'il a trouvées à son patron qui a fait qu'il arrive à ce niveau. Donc il faut faire attention de voir tout ce qu'Hachem nous fait pour le bien et de juger son prochain pour le bien. ואולי אפשר על פי זה לספר סיפור שיש בו מוסר גדול שאנחנו מדברים אותו כמה פעמים. מסופר על איזה אדם עשיר גדול, שהאדם הזה אמר, יש לי בן יחיד שאני רוצה שהילד שלי יהיה הילד המיוחד והמוצלח והטוב מכולם. אני לא רוצה שהוא ילך לבית ספר כמו כולם, אני רוצה לשמור עליו, לעטוף אותו ולשמור עליו בצורה מיוחדת ביותר. מה עשה אותו אבא? הלך והביא רב ואמר לרב, כמה אתה מרוויח בחודש? 100? אני אתן לך 500. העבודה שלך לשבת, לדאוג לבן שלי, לגדל אותו, לגדול איתו, ללמד אותו, לשמור עליו, ושהילד שלי ידע את כל הדברים ותגדל אותו צדיק וקדוש וטוב מאוד. Alors, donc, le Rav nous raconte une histoire qu'il a dit qu'il raconte souvent. C'est une histoire fondamentale. Et donc, ça parle d'un riche qui avait un fils unique et qui voulait que son fils ce soit un grand homme. Donc qu'est-ce qu'il a fait? Il a pris un grand rave, il lui a dit combien tu gagnes par mois? Tu gagnes tant, ben, je te donne tant, tu vas rester avec mon fils toute la journée, je veux que ce soit un tzaddik, je veux qu'il soit saint, je veux qu'il soit grand, je veux que tu le rendes un grand homme. הרב הזה התחיל ללמוד עם הילד חודש, חודשיים, 3, 4, הילד פורח, לומד, מתקדש, מתאר, הילד נהיה ילד מיוחד. לילה אחד רואה בעל הבית העשיר שבשעה מאוחרת בלילה הרב חומק ויוצא מהבית והולך בשקט מהבית. האבא התחיל לחשוד ולומר, הילד שלי ביד של הרב, לאן הוא בורח, לאן הוא הולך, איפה הוא הולך? טוב, בעל הבית שתק. למחרת עוד פעם רואה בעל הבית שהרב באמצע הלילה יוצא מהחלון ובורח. יום, יומיים, 3, הוא רואה שהרב בלילה בורח מהחלון, חוזר לפנות בוקר. אמר אותו בעל הבית, הבן היחיד שלי ביד של אותו רב. מי יודע מי הרב הזה? מי יודע מה הרב הזה עושה?
אני פוחד, אני לא מאמין, לא יודע מה הרב הזה עושה. החליט אותו עשיר לעקוב אחרי הרב. הגיע שעה מאוחרת, הרב פותח את החלון יוצא, העשיר יוצא אחריו. הרב הולך ימין, העשיר אחריו, שמאל, העשיר אחריו, והרב לא יודע שהעשיר עוקב אחריו. העשיר יוצא מהעיר, הרב יוצא מהעיר, העשיר עוקב אחריו. מגיע העשיר ליער, יושב בין העצים, שומע העשיר, את הרב מתחיל להשמיע קולות. משמיע קולות, שומע חזרה קולות. איזה קולות של ציפורים. לאט לאט העשיר רואה שסביב הרב באים עשרות ציפורים, הרב משמיע כל הציפורים והציפורים עונים לו. הרב משמיע כל הציפורים והציפורים עונים לו. העשיר לא הבין מה זה. מה זה, הרב מדבר עם ציפורים? מה הרב עושה? חזר העשיר לבית וחיכה בסלון לרב. איך שהרב נכנס, דפק העשיר על השולחן ואמר לו, אתה יוצא כל לילה מהבית, אני עוקב אחריך. אתה הלכת ליער, שמעת רעשים, ציפורים השמיעו רעשים, שמעת עוד פעם רעשים, הציפורים ענו לך, עקבתי אחריך ככה כמה לילות. מה אתה עושה? אם לא תגיד לי, אני מפטר אותך. תספר לי מה אתה עושה, תספר לי מה הדברים שאתה עושה. אמר אותו רב לאותו עשיר, בבקשה, אל תלחץ אותי, אני לא יכול להגיד לך. אל תלחץ אותי. לא כדאי לך לדעת מזה, ואל תלחץ אותי. אמר אותו עשיר לרב, אם אתה לא תגלה לי מה אתה עושה, ומה אתה הולך ועושה עם הרע שאתה עושה, אתה מפוטר. הרב לא היה לו ברירה, עמד הרב ואמר לעשיר, תדע, אני יודע את שפת הציפורים, ואני מדבר עם הציפורים, שואל אותם שאלות והם עונים לי תשובות. ידוע מה שאומרת הגמרא, עוף השמיים יוליך את הכל, כל מה שעומד לקרוא בעולם, העופות יודעים לפני. אם עומד להיות רעידת אדמה, הציפורים יודעים ראשונים. אם עומד להיות פיגוע, הציפורים יודעים ראשונים. מה שעומד להיות בעולם, הציפורים יודעים ראשונים. ואפילו הגמרא אומרת, שאדם שהוא קמצן ולא נותן צדקה ולא עוזר לאנשים, שלא ינסה אפילו לתת לחם לציפורים, כי הציפורים יודעים שזה לחם של קמצן, וזה לחם של אדם שהוא לא קמצן. ואפשר לבדוק הדבר, אם יש אדם שלא נותן צדקות, שמים פירורים של לחם ליד ציפורים, הציפורים לא יאכלו את זה. הציפורים יש להם חוש שהם יודעים כל מה שעומד לקרוא, הציפורים יודעים. אמר אותו רב לאותו עשיר, אני יודע את שפת הציפורים ואני מדבר עם הציפורים. אמר הרב לעשיר, אמר העשיר לרב, אני מבקש ממך עכשיו שתגלה לי ותלמד אותי את שפת הציפורים. אמר הרב לאותו עשיר, בשום פנים אני לא אגלה לך, בשום פנים אני לא אומר לך, אני לא יכול לגלות לך, ולא כדאי שתדע את שפת הציפורים. עמד אותו עשיר ואמר לרב, אם לא תלמד אותי את שפת הציפורים, אני מפטר אותך, אתה חייב ללמד אותי. לא היה לרב ברירה, הרב עמד וסיפר לעשיר את כל שפת הציפורים. העשיר שמח שמחה גדולה, הרב הלך לדרכו, התפטר, קיבל הרבה כסף, הלך לדרכו, והעשיר עם שפת הציפורים יודע את שפת הציפורים. יום אחד העשיר יושב בגינה בבית שלו, הוא שומע שתי ציפורים מדברים ואומרים, מחר החמור של העשיר עומד למות. מה עשה אותו העשיר? מיד מחר את החמור. הלך לבדוק, מצא שהחמור מת. עוד שבוע ימים יושב ושומע שהציפורים מדברים, מחר המחסן של העשיר עומד להישרף. הלך מיד מחר את המחסן. עבר יומיים, שמע שהמחסן נשרף. עובר עוד כמה ימים, הוא שומע את הציפורים מדברים, מחר האונייה של העשיר עומדת לטבוע. מיד הלך מחר את הספינה. בירר מה קרה, שמע שהספינה טבעה. עברו עוד כמה ימים, הוא שומע שאשתו עומדת למות. הוא רץ מהר לרב, אומר לרב, הרב תראה מה קרה. תעזור לי, תציל אותי, האישה עומדת למות, מה אני אעשה? מבקש חסד, מבקש עזרה, מה אני אעשה? אמר הרב לאותו עשיר, תדע לך, מתי שהציפור עמד למות, מתי ששמעת את הציפורים מדברים שהחמור עומד למות, זה היה במקום אשתך. אתה מכרת את החמור. מתי שהמחסן עמד להישרף, אתה התחמקת. מתי שהאונייה עמדה לטבוע, אתה התחמקת. התחמקת, עד שזה בא לבית שלך לאשתך. מתי שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם מכה, שנשבר לו משהו, שמתקלקל לו משהו, שקורה לו איזה בעיה, שקורה לו איזה אסון, הוא צריך לשמוח בזה. כי האסון הזה זה כפרת עוונות על דברים יותר קשים. האסון הזה זה במקום דברים יותר חמורים ויותר קשים שעומדים לקרוא לאדם. ואם אדם לא חכם לקבל את כל מה שהשם נותן לו באהבה,
והוא מתחמק מזה. הדברים שבאים אחרי כן הם יותר כואבים ויותר קשים ויותר מרים. Alors, donc le Rav nous dit que donc, le Rav avait étudié avec l'enfant. Et donc il étudiait avec l'enfant, mais tous les soirs le Rav, il sortait de la maison et il sortait par la fenêtre. Alors le riche, il s'est dit quoi? Mais qu'est-ce qu'il fait? Comment ça se fait qu'il se sauve par la fenêtre tous les soirs de la maison? Il comprend pas, il dit mais quand même il a mon fils dans les mains, il faut que je sache qu'est-ce qu'il fait le soir, pourquoi il se sauve par la fenêtre comme ça. Ah, donc un soir, deux soirs, au bout du deuxième soir, il décide de le suivre. Il le suit et il voit que le Rav, il sort de la ville. Il va après le Rav, il sort de la ville, après le Rav, il continue à le suivre. Ensuite, il voit que le Rav, il se dirige dans un bois et, avec des arbres et où il y a des oiseaux. Et il commence à entendre des bruits d'oiseaux. Le Rav, il fait des bruits et les oiseaux, ils font des bruits. Et il commence à voir que le Rav, il a beaucoup d'oiseaux qui se mettent autour de lui. Et il voit que le Rav, il est en train un petit peu de communiquer avec les oiseaux. Il se dit, mais qu'est-ce qu'il est en train de faire? Il parle avec les oiseaux, c'est bizarre ça quand même. Et donc le Rav, il fait une petite parenthèse sur l'histoire. Il nous dit que les oiseaux connaissent l'avenir. Il y a un passouk dans la Torah qui dit que les oiseaux, ils connaissent l'avenir. Et aussi, les oiseaux, on dit qu'ils prennent pas les miettes de la main de quelqu'un qui est radin, quelqu'un qui donne pas la tzedaka, qui fait pas la tzedaka et qui veut donner des miettes aux oiseaux. En principe, les oiseaux ne mangent pas de ces miettes-là. Ensuite, le riche, qu'est-ce qu'il fait quand il voit le Rav en train de parler aux oiseaux comme ça? Il rentre vite chez lui et il attend que le Rav y rentre. Il l'attend dans le salon. Et dès que le Rav y rentre par la fenêtre, il se met devant lui, il lui dit, qu'est-ce que t'es parti faire? Il lui dit, je peux pas te dire. Il lui dit, si je t'ai suivi, t'es parti là-bas, tu faisais des bruits, tu parlais avec les oiseaux. Il lui dit, qu'est-ce que tu fais avec les oiseaux? Il lui dit, je parle la langue des oiseaux. Il lui dit, apprends-moi. Il lui dit, non, je peux pas t'apprendre, je te conseille pas d'apprendre la langue des oiseaux. Les oiseaux, ils connaissent l'avenir. C'est pas kédaï pour toi de connaître l'avenir et tout ça. Il lui dit, apprends-moi, sinon je te renvoie. Non, je t'apprends pas, apprends-moi. Après une longue négociation, il accepte de lui apprendre. Il lui apprend. L'homme, il se balade et il entend des oiseaux. Et qu'est-ce qu'il entend? Celui-là, son âne, il va mourir. Qu'est-ce qu'il fait? Il est parti vendre son âne. Et finalement, c'est vrai que son âne, il est mort le lendemain. Ensuite, deuxième fois, il entend, celui-là, son entrepôt, il va brûler. Il entend ça, qu'est-ce qu'il fait? Il vend son entrepôt. Effectivement, l'entrepôt, le lendemain, il brûle. Celui-là, il continue pareil à marcher. Celui-là, son bateau, il va couler. Effectivement, le lendemain, le bateau, il coule. Il est parti vendre son bateau et le bateau, il coule. Et à un moment, il entend quoi? Il entend les oiseaux en train de dire, celui-là, sa femme, elle va mourir. Qu'est-ce qu'il fait? Il dit, qu'est-ce que je peux faire? Donc il est parti voir le Rav, il lui a dit, je t'en supplie, comment je vais faire? J'ai entendu les oiseaux dire que ma femme elle allait mourir. Il lui a dit, écoute, en fait ce qu'il faut que tu comprennes, c'est que chaque chose qu'Akadosh Baruch Hu t'envoie, il te l'envoie d'abord, il faut que tu l'acceptes avec joie et amour. Il ne faut pas que tu essayes de contourner les xérotes d'Akadosh Baruch Hu. Au début, Akadosh Baruch Hu, au lieu de directement envoyer sur ta femme, il voulait t'envoyer sur l'âne. T'es parti, t'as vendu l'âne. Après, il voulait l'envoyer sur l'entrepôt. T'es parti, t'as vendu l'entrepôt, il voulait l'envoyer sur le bateau. T'es parti, t'as vendu le bateau. Il est obligé de l'envoyer sur la femme. T'as essayé à chaque fois de contourner, il ne faut pas contourner. Il faut accepter les xérotes d'Akadosh Baruch Hu avec joie et amour, parce que ce qu'Akadosh Baruch Hu nous fait, c'est toujours pour le bien. כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם בחיים, זה מה שמתאים לו, זה מה שצריך להיות אצלו. כל אדם לפני שנולד לעולם, הקדוש ברוך הוא מראה לכל נשמה כמו סרט של חיים. ואדם, יש לו כמה סרטים של חיים שהוא רואה. והוא בוחר לעצמו איזה סרט של חיים שהוא רוצה שיהיה לו. אחרי שהוא בחר את הסרט של החיים, זה החיים שיש לו. הוא לא יכול לבוא באף תלונות על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לך את החיים שלך כי אתה קבעת את החיים האלה. כי אתה רצית אותם. אחרי שרצית אותם וקבעת אותם, אתה לא יכול לבוא תלונות לקדוש ברוך הוא. תשמח במה שהשם נתן לך. תתמודד עם מה שהשם נתן לך. והקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד את הכוחות נפש שלו, זה הכלי עבודה על פי התיקון שהוא צריך לתקן בחיים. מי שיש לו תיקון של כעס, הקדוש ברוך הוא נותן לו מידות כנגד כעס להתמודד. מי שיש לו תיקון של עצבות, הקדוש ברוך הוא נותן לו מידות של כנגד עצבות. כל אחד על פי התיקון שלו, הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכלי העבודה שבזה יתמודד. ואדם לא יכול לבוא לא בתלונות, לא בטענות, לא בכלום כלפי הקדוש ברוך הוא, כי הוא בחר את הקו, את הדרך ואת החיים שלו. Le Rav nous dit qu'une âme avant de descendre au monde, Akadosh Baruch Hu, il lui passe plusieurs films. Et l'âme, elle choisit le film de sa vie. Et donc comme c'est elle qui a choisi le film de sa vie, elle ne peut pas venir se plaindre sur Akadosh Baruch Hu quand il lui arrive des épreuves.
parce que c'est elle qui a choisi. On ne peut pas venir et déposer une plainte contre Akadosh Baruch Hu sur ce qui nous arrive, parce que c'est nous qui avons choisi ce qui nous arrive avant de descendre au monde. Et donc, il nous dit, le Rav, qu'on descend tous avec un tikkun, on doit tous réparer quelque chose. Mais ce qu'on a à réparer, Akadosh Baruch Hu, il nous a donné les outils pour les réparer. Donc c'est à nous de savoir utiliser les outils avec amour et avec joie. Par exemple, si jamais notre réparation c'est la colère, et bien Akadosh Baruch Hu, il va nous donner un outil pour surmonter la colère. Et c'est à nous de recevoir toutes ces épreuves avec joie afin de surmonter nos épreuves et de réparer ce qu'on est venu réparer. והיצר הרע רק מחפש נקודה איפה לתפוס, וברגע שיש לו נקודה, הוא כבר מפיל את האדם. היצר הרע מחפש נקודה קטנה לתפוס אצל האדם. איך שתפס את הנקודה, כבר הכשיל והפיל את האדם. Et il dit que le mauvais penchant, il cherche toujours à attraper l'homme sur un point. Il l'attrape sur un point et il le fait tomber. Et toujours il essaie de l'attraper sur ce point et de le faire tomber. Et donc c'est là qu'il faut être... יש על זה סיפור שרבנו הבן איש חי מספר שיש בו מוסר גדול מאוד. מספר רבנו הבן איש חי על איזה אדם שהיה עשיר גדול. ועם כל העושר הגדול שהיה לו, הוא היה קמצנות גדולה ביותר, שפרוטה ממנו לא הייתה יוצאת. לא היה מציאות של פרוטה שהוא היה מוציא מכיסו. היה מגיע ארוחת בוקר, הוא לא היה קונה אוכל מהכסף שלו, הוא היה מחפש ברית מילה, הולך לאכול בברית מילה. מגיע צהריים, צריך לאכול צהריים, מחפש איזה שמחה, הולך לאיזה שמחה לאכול. מגיע ארוחת ערב, מחפש איזה חתונה, לאכול ארוחת ערב. איפה יושן? יושן בבית כנסת. הוא היה עשיר מופלג שאין שני לעשירות שלו. והגיע גיל מבוגר לשידוך, בא לרב ואמר לרב, רבי, תמצא לי שידוך. אמר לו הרב, איך אני אמצא לך שידוך? איפה תיקח את הכלה לאכול בחתונה, בברית מילה? איפה תשנו? בבית כנסת, בעזרת נשים, ואתה תישן עם כל המתפללים? אתה חייב בית לפחות בשביל שיהיה לך שידוך. Alors, le Rav nous raconte une histoire au nom du Ben Ishraï. Il nous dit qu'il y avait un riche qui était très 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 radin. Rien, il dépensait rien du tout. Il était très riche, mais très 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 radin. Il mangeait le matin, il prenait son petit déjeuner dans les brites. Après l'après-midi, il essayait de trouver une simcha à droite à gauche pour manger gratuit. Le soir, il allait dans les mariages pour manger dans les mariages. Il dormait dans les synagogues. Et il est arrivé à un âge avancé où il devait se marier. Et il est parti voir le Rav pour lui dire, voilà, je suis en âge de me marier, j'aimerais me marier. Il lui dit, mais quoi, je vais te présenter une fille, tu vas l'emmener manger le soir dans les mariages, tu vas la faire dormir à la synagogue, c'est pas possible. הרב אמר לו, תמצא בית, ואז אני אמצא לך שידוך. אמר אותו אדם לרב, אני אמצא מהר בית ונתחתן. הלך אותו אדם והתחיל להסתובב ברחובות של העשירים, והתחיל לדפוק בבתים של העשירים, והיה מציע לעשירים עסקה. איזה עסקה? היה אומר לעשירים, כמה עולה בית? $2 מיליון? אין בעיה. אני רוצה בסלון, שיהיה לי מסמר שלי לדפוק בסלון, שזה יהיה שלי. וקחו $200,000 על מסמר שאני דופק בקיר. אחד העשירים שמע את זה ואמר, בשביל מסמר $200,000 זה משתלם, זה טוב מאוד. אמר לו, כן בבקשה, תתקע מסמר בסלון ותיתן לי $200,000. זה מה שעשה, נתן לו $200,000, קבע מסמר בסלון, עשה שטר שהמסמר שלו, זה שייך לו, המסמר בתוך הסלון. אותו אדם קמצן, שמח שמחה גדולה, למחרת בא דופק בדלת. העשיר פותח לו את הדלת, אומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, באתי לראות מה שלום המסמר. העשיר שמח, נתן לו לשתות קפה, ישב, אכל איתו קצת, שתה, נגמר, יצא. למחרת הוא שוב דופק. אומר לו אותו עשיר, מה אתה רוצה? הוא אמר לו, באתי לתלות חליפה על המסמר. כבר הפנים של העשיר היו לא כל כך יפים, נתן לו לתלות את החליפה. גמר, יצא. עוד יום עובר, דופק עוד פעם. מה אתה רוצה? הפנים כבר גסות, מה אתה רוצה? אמר לו לתלות כובע. כבר היה איתו אלים, מה זה? ככה התחיל להטריד אותו יום, כל 10 דקות דופק, אני רוצה לשים במסמר, אני רוצה לעשות במסמר, עד שנהיה שם מחלוקת וריב גדול, הגיע לבית משפט, הגיע בלגן גדול, בית משפט מה פסק? המסמר שלו. מותר לו להיכנס מתי שהוא רוצה למסמר. אותו עשיר מרוב צער, זרק את הבית, יצא מהבית והשאיר את הכל ונתן לו את כל הבית. ככה היצר הרע. היצר הרע בא לאדם ואומר לאדם, אני לא צריך את כל הלב,
תיתן לי רק להכניס מסמר אחד בלב. ברגע שהיצר הרע מכניס מסמר אחד בלב, הוא כבר כבש את האדם. ברגע שהיצר הרע שם מסמר אחד בלב, הוא כבר תופס את האדם ומוביל אותו ולוקח אותו לאן שהוא רוצה. זה מה שהיצר הרע רוצה. אחיזה בלב. אם יש לו אחיזה בלב, כבר יש לו דירה שלמה. Alors, le Rav, il lui dit, bon, tu veux trouver un chidour, il faut au moins que tu aies une maison. Alors, qu'est-ce qu'il fait le riche radin? Il se promène dans les secteurs de riches. Et il tape aux portes des maisons. Et c'est des maisons qui valent, le Rav nous dit, à peu près entre 2 et 3 millions de dollars. Et il tape aux portes, il leur dit, voilà, bonjour, je voudrais vous proposer quelque chose. Ils lui disent quoi? Alors, je voudrais simplement planter un clou dans votre salon. Et je vous donne 200 000 dollars. 200 000 dollars pour un clou dans votre salon, on fait un contrat. Un refus, 2 refus, 3 refus, jusqu'au 3e refus, il tombe sur une maison qui lui dit, oh, bon, c'est une bonne affaire quoi, pour un clou dans le salon, 200 000 dollars, allez, je signe. Il signe, ok, d'accord, donc ils font le contrat, le clou il est à lui dans le salon, il donne les 200 000 dollars. Jour 1, qu'est-ce qu'il fait? Il tape à la porte, bonjour, oui, qu'est-ce que vous voulez? Non, simplement, je viens vérifier que mon clou il est dans le salon. Oui, il se dit, c'est bizarre, il va pas venir taper à la porte tous les jours et tout ça. 2e jour, il tape à la porte, bonjour. Je viens pour accrocher mon costume sur mon clou. C'est mon clou. J'ai le droit d'accrocher mon costume, j'accroche mon costume. Il accroche son costume. 3e jour, il tape à la porte. Bonjour, je suis venu mettre mon chapeau. 3e jour, il vient mettre son chapeau. 4e jour, 5e jour, il le rend fou tous les jours, le balabet. Qu'est-ce qu'il fait le riche? Il dit, ça, j'en peux plus. Il a quitté la maison avec sa femme. Il lui a dit, garde la maison, tu m'as tué avec ton clou. Et en fait, mais c'est une histoire marrante, mais c'est une histoire qui a un très grand fondement. Le Rav nous dit que le Yetzer Hara, il s'attaque comme ça au cœur du juif. Il veut simplement planter un clou. Et s'il a de quoi s'attraper avec un clou sur le cœur du juif, ça y est, il lui a pris tout son cœur et c'est fini pour lui. Donc c'est pour ça qu'il ne faut même pas lui laisser rentrer le clou. הלב זה הכל, וברגע שיש ליצר הרע את הלב, האדם נפל. וברגע שהיצר הרע שם מסמר אחד בלב, אדם נפל. היצר הרע אומר, אני צריך רק מסמר אחד בלב. אם יש לו מסמר אחד בלב, זה עניין של זמן שכבר אדם ביד של היצר הרע, שהיצר הרע עושה באדם מה שהוא רוצה. Le Rav nous dit que le cœur, c'est le juif. C'est tout le juif. Donc si jamais le Yetzer Hara, il arrive à s'emparer du cœur du juif, il s'est emparé du juif. Et donc c'est pour ça qu'il faut faire très attention, se protéger de même ce petit clou, de ne pas le laisser planter. מישהו צדיקים רוצה לשאול שאלה, לומר משהו. Quelqu'un veut te יצחק poser une question? צדיק, הלב שלי מלא באהבה וטוב עליך. אני מרגיש, אור, אתם תדעו, כל הקבוצה, כל הצדיקים החדשים, הקבוצה החדשה, יצחק, יוסף, משה, סטפן, זה הלב אומר שזה משהו גבוה וגדול, והנשמה קשורה חזק מאוד. כולם, רפואה, שמחה, הצלחת צדיק, כולם מיוחדים וטובים מאוד. מי רוצה צדיקים לשאול, להגיד משהו? יוסף, אני אוהב אותך מאוד, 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 מאוד. יצחק, אני אוהב אותך מאוד, מאוד צדיק. משה, אני אוהב אותך מאוד. סטפן, נו צדיקים, מי רוצה לשאול, להגיד משהו? הרב, רואים, כן, רבי מיכאל. במעשה של רבי עקיבא, היו כולם מצפים להגיד שרבי עקיבא, אולי ודאי שהוא היה הגדול שבכולם,